יקר מירושלים בירתנו הנצחית, ירושלים השלמה, כאן באולפני ערוץ 20 החדישים והחדשים והנפלאים והכיפים וכל מה שאתם רוצים. תוכנית נוספת של האולפן הפתוח עם השאלות שלכם מהבית, התגובות שלנו כאן והתשובות שלנו כאן באולפן, ערב עם גלי בת חורין, פורום קפה שפירה. מה שלומך? אהלן בוא, אז אחלה. עוד לא סגמו לך את הדף, עוד לא ככה... אני לא יכולה לדעת, בגלל שמחר שחוסמים אותי כל שבועיים לחודש, אז אני לא יודעת אם חסמו גם את הפורום, אולי. אולי תשרקי, יבואו החבר'ה של המשרוקית. המשרוקית זה גדול, זה פשוט בדיחה ענקית. לתת למיינסטרים מדיה להמשיך לשקר אותנו, ואז לפקח עלינו, על האזרחים הפשוטים שמעבירים הודעות, הם יפקחו אם אנחנו משקרים, או אנחנו לא אומרים את האמת בהתאם לנרטיב שהם רוצים להנחיל. זה פשוט מטורף. דרך אגב, אתה יודע מה קורה עכשיו בארצות הברית? פייסבוק הקימו ועדה של איזה כמה אנשים, זאת אומרת, כולם... החל מאנטי טראמפ ועד מוסלמים ג'יהאדיסטים, והם יפקחו על הפייסבוק. הם יפקחו על הפייסבוק. והם מפלמור. מה? והם מפלמור. כן, ופה היא... גלובס מפקח. פה גלובס בודק אותנו, המשרוקית של גלובס. דיווחו, אני מזכיר, על 04-04 רק לפני כמה ימים, פייק ניוז על ציטוט של מי? של השר, של שר התקשורת. שמנו ציטוט שלו, פייק ניוז. מה נגיד ומה נאמר? ערב טוב. אז היום עשיתי כבר איזה ניסיון שידור בטוויטר, אולי נעבור מקום אחר לשדר, ואז פייסבוק קצת יבינו שלא מתרגשים. כן, נועם סלע. כן, ערב טוב לכולם. אחד הדברים הטובים שקרו, אפשר לומר, בכלל לאג'נדות הימניות, למחנה הלאומי, זה שקמו ועלו הרשתות החברתיות, ובזכותם התקשורת שבמהלך שנים השתלטה פה פתאום, קמים אתרים, קמו בעבר כבר, לפני כמה שנים, אתרים 0404 ואחרים, ויש לנו פייסבוק ויש לנו פה, ואנחנו יכולים לכתוב מה שאנחנו רוצים, גם אם אין לנו ייצוג. אז זהו, בפייסבוק אתה לא יכול לכתוב מה שאתה רוצה. אז יכול להיות ש... אתה יכול לכתוב, אבל זה נגמר מהר מאוד. הם עלו על זה, בסדר. אם אתה מהימין. יש אינסטגרם ויש טוויטר, אנחנו שמחים, וככל שיש על זה פיקוח, שוב פעם, אנחנו, שהיינו במשרד לביטחון פנים, נלחמנו בטרור שמופץ על ידי הרשתות החברתיות, אבל זה סוגיה אחרת. דעות צריכות להישמע, וזה המקום שלהם, הרשת החברתית. היום הטרור מושמע באוניברסיטה. כן. זה אבל אני תמיד משעשע אותי לשמוע ימנים מלידה, מימנים מבית, איך הם מתרגשים מזה שנתנו להם קצת חופש ביטוי וכאלה. אנחנו צריכים להבין שפתחו לנו את האפשרות, באמת, זה לא בכוונה, זה פייסבוק היה עניין עסקי, ואומנם נותנים לנו קצת לדבר, אבל אף אחד כבר לא סופר אותנו. אפילו בבחירות הרי לא סופרים את הקולות שלנו, ואנחנו יודעים את זה. לא סופרים אותנו מכיוון שבית המשפט מדלג מעלינו ומחליט בשבילנו על כל דבר ועניין. לא סופרים אותנו בשום מקום, אז אנחנו יכולים לדבר. אנחנו כמו חבורה של ילדים שנמצאים בגן, ונעלו אותם בגן, הגננת מחליטה מה הם יעשו בכל רגע נתון, והם מרוצים שהם יכולים לקלל. כן. טוב, שולמית שריקי שואלת אותי למה אין שידור בפייסבוק, יש? יש. טוב, אני רוצה, ושוב אני אחזור אלייך, תסלח לי רגע, כי זה, היא גם, כל הנושא של פורום קפה שפירה והדברים האלה, יש שאלה נפלאה ששואל כאן מיכאל מטבריה, כותב כך, יש לי שאלה שמקוממת אותי, איך זה שעמותות הימין עומדות ותלויות במתנדבים, ואילו עמותות השמאל עומדות ותלויות בתקציבים, אם יש לכם הסבר לכך. מצחיק, נכון? קודם כל, הבעיה היא מאוד מאוד נכונה. אנחנו מעורבים עם כל מיני ארגונים. ארגונים ציוניים, קואליציית הארגונים הציוניים. לימור סמיאן שהייתה כאן היא מהחוג לפרופסורים לחוסן לאומי וכלכלי. אנחנו מפורום קפה שפירה שמנסים לייצר אלטרנטיבה להשכלה שהיא לא נאו-אנלפבטית כמו היום באקדמיה. לייצר מחדש, להתחיל מחדש את התרבות, שהיא לא עבדה אפילו, היא הוכחדה ביודברה. ואנחנו ניזונים מתרומות קטנות, ומהרבה תרומות קטנות של חברי פורום, אנחנו 9,000. ואי אפשר להשיג תקציב. תראה, יש אחד עכשיו שמארגן הפגנה, בהפגנה מאוד מאוד חשובה בגורן, בטח שמעת עליה, בטח הזמינו אותך. כן. הוא מתחנן לתרומות. עכשיו,
אגב, מי שרוצה שייכנס לאתר של 04, 04, יש שם הידיעה, שייכנסו, צריך לסייע לימין בכל האירועים, גם מה שאתם עושים לאחרים, לתרום ולסייע, וצריך לומר את האמת, יש כסף לאנשים בימין, רק פשוט מתעלים אותו למקומות לא נכונים, שלא משפיעים. אז תראה, הרבה פעמים אומרים לי שיש כסף בימין, ואז מדברים, אז בונים מקוואות ובונים בתים, זה נורא נורא חשוב. אבל חבר'ה, אם לא יהיה מצע אידיאולוגי ולא יהיה, ואנחנו לא נשמע בשיח, אז אתם תבנו את הבתים האלה ויבוא בגץ ויהרוס לכם אותם. לא, גם צריך להגיד שזה לא כוחות באמת בועז, כי לעמותות השמאל עומדות מאחריהן לא רק אנשים שהם עם דעות פרוגרסיביות שמאליות והם רוצים להשפיע על העמותות ותורמים להם כסף. יש פה מדינות וארגונים שלמים שתורמים לאותם עמותות שמאל. אם אנחנו מדברים על V15, עם הקרן לישראל חדשה, אם אנחנו מדברים על כל... אנחנו ראינו את זה, הרי יש עמותות שלמות, מדינות, אם זה האיחוד האירופי וכאלה, שמשקיעים כסף במקומות האלה בשביל לקעקע את זהותה היהודית של מדינת ישראל בגדול, ובשביל לקדם את העמדות השמאלניות, אם זה לחלק את הארץ. הכל ידוע. אני אתן לך, אני אעשה לך פה. לא, אבל צריך להסביר לצופה שהוא מבין שאם בא בן אדם שיבוא ישים, בן אדם פרטי יבוא ישים 100 שקל, בסוף יש פה מדינות שלמות, ואני מכיר את זה מהתקופה שעבדתי במשרד החוץ, גרמניה, נורווגיה, דנמרק, ששמות כסף לעמותות שהן מקדמות אג'נדות של שמאל. אז אתה לא יכול להתמודד כבן אדם פרטי בנגד מדינה. בוא נדבר ביותר מדויק. הן לא מקדמות, הן לא פה כדי לקדם אג'נדות של שמאל. הן פה מכיוון שהרעיון הנאצי אף פעם לא נכחד, כמו שאף רעיון לא נכחד. וזה מצא לעצמו דרך, זה שזה משתף פעולה עכשיו עם לכאורה כל מיני תכנים של שמאל, לא. זה נובע משנאה אנטישמית ורצון להשמיד את המדינה היחידה שיש ליהודים. וצריך להגיד את זה, כי אנחנו רואים שמאל זה נשמע חביב, לי זה אולי נשמע חביב. שמאל זה לא מילת גנאי. מילת גנאי זה מה שהם קיצוני. עושים, זאת אומרת, הרעיון של לשלול ממדינת ישראל, לשלול מהיהודים אפשרות להגדרה עצמית, לאומית, במדינה הקטנטנה הזאת שלנו, על ידי הפצת דה-לגיטימציה, על ידי עידוד כל הגורמים החתרניים שפה, כל המיעוטים החתרניים שפה, כל הדברים האלה, זה לא שמאל, זה... אני נזהרת כי אני בשידור ראשון פה. בפעם הבאה אני לא אזהר. אבל זאת שנאה אנטישמית, קטלנית, שמשום מה, כאילו, הבורים שנמצאים פה, השמאלנים משתפים איזה פעולה. לא משום מה. יש אנשים שהם שונאים את עצמם. הם שונאים את עמם. לא כולם, אבל יש אנשים שהם, אם אני רואה לצערי בטוויטר אחרי האירוע של, אני מניח שנדבר על זה בהמשך, שאותו חייל שנהרג בפעילות מבצעית, אחר שמחבל ערבי, אמך שמו וזכרו, שהלוואי והיה מוצא לורג, זרק עליו בלוק מקומה רביעית, ואני רואה מישהו בטוויטר שאומר, מי שהוא זה, הוא לא מחבל, כי חייל שהלך לעשות פעולה, שהוא חצה גבול למדינה אחרת, אז הוא לא מחבל והוא לא הרג והוא לא זה. ואני רואה אנשים כאלה, אז אני אומר, יש אנשים שהם מוכי שנאה עצמית, והם פשוט השתשו את הקו בין אויב לאוהב. כן. טוב. אני ממש רוצה לענות לך. ב-67, עמוס עוז כתב שאין שום אבן קדושה מספיק בשביל לפגוע בשיער של נער, זאת אומרת, בחייל. עכשיו, מה שקורה, שעם שמתנגד לכך שיהיו לו אבנים קדושות של הזהות של עצמו, תוך כמה שנים מה שקורה זה שבאמת אין לו זהות, ואז האבן הקדושה הופכת להיות האבן של האויב שמתנגד, כי מצד אחד, כי האויב גם בן אדם וכולנו בני אדם, לנו אין אבנים קדושות, אין לנו זהות, אסור לנו לשמור על הזהות שלנו. טוב, אנחנו רגע לפני ההפסקה, שאלתם למה אין את השידור בפייסבוק 0404, כרגע זה עלה, אז עכשיו יש, אבל יש לכם בערוץ 20 בפייסבוק, רק אתם שם בקונטרול, אנחנו קוראים לנו אולפן הפתוח ולא הפטריוטים, תשנו בפייסבוק, הפסקה לקלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, המון שאלות, תגובות מהבית, ויש כאן גם רודי שכותב על הלוחם שנהרג... מפגיעת החצי בלוק הזה, חצי סלע, צריך לומר. לא נראה לי שזה חצי, נראה לי שזה היה יותר... משהו בגודל כזה בערך שהלוחמים תיארו.
ככה, עכשיו רואים אותי, משהו כזה. דרך, זה בהחלט, תראה, אפשר, זה אפשר. לא משנה, כן, זה לא משנה האמת. התוצאה, מרור, התוצאה היא התוצאה אחרת. ועצם המעשה שמחבל יכול להרשות לעצמו, לא לחשוש מחיילים שנמצאים בבניין מתחת, זאת הבעיה המרכזית שלנו. בדיוק. אנחנו יכולים לדון עד מחר, אבל לצערי היה גם את לוחם דובדבן, שאני לא זוכר את שמו, שנהרג גם... לוברסקי. לוברסקי, שנהרג גם, אותו סגנון של אירוע לצערנו. בסוף, בסוף זה חוזר למדיניות. האם צה"ל הוא רק צבא הגנה או צבא התקפה? ובסוף זה איפה אתה מותח את הקו האדום. אם יחליט מחת, אלוף פיקוד, לא מחת, אלוף פיקוד מרכז, ובגיבוי של רמטכ"ל, יחליט שהוא משנה את המדיניות. מהיום כל ערבי מחבל שהוא רואה על גג בזמן הפרות סדר, זה או ירי לברכיים או ירי על מנת, כל הסיטואציה השתנתה. הרי אי אפשר כל פעם לדון, לצערנו אנחנו מקריבים על, על, על מזבח המולדת, את טובי בנינו, באירועים שהם אירועי קצה, אבל צריך להבין מאיפה זה התחיל. זה התחיל ממדיניות שהיא הביאה אותנו למצב הזה, שאנחנו צריכים להקריב את הבנים שלנו על שטויות. כי אם היו מותחים את הקו, אומרים, חבר'ה, כל ערבי, ולא עכשיו, לא השנה, אנחנו מדברים 10, 15, 20 שנה אחורה, עם כל אחד שעולה לגג בעת הפרת סדר, כנראה שהוא לא עולה לגג לתצפת ולשלוח מודיעין, או לא עולה לגג לצלם לטובת זה, הוא עולה לגג בשביל להרוג חיילים, הוא עולה לגג בשביל לזרוק אבנים, ואת הדבר הזה צריך לגמור, כמו בקבוק תבירה. מה הוראות פתיחת באש על בקבוק תבירה? אם אתה רואה, אני משרת, אז אני מכיר, אם אתה רואה מישהו שבא לזרוק בקבוק תבירה, אתה יורה על מנת להרוג אותו, נטרל אותו. אותו דבר, היית בן אדם בא עם סלע מהגג שלוש קומות, לראות על מנת להרוג בשביל למנוע את המקרה הבא. אבל תראה, נועם... רק שנייה, שנייה אחת, גלי, רק איציק שמש כותב, הפכו את חיילי צה"ל לברווזים, לא ללוחמים, צריכים לשנות את נוהלי פתיחה באש, לוי כותבת, שלמה יודקביץ', צבא של ברווזים. זה נשמע לא טוב, אף אחד לא מתכוון שהחיילים שלנו הם צבא של ברווזים, אבל הם... חיילים כבולים. הם כבולים. נכון. כמו שאלי אדיר כותב, הידיים של החיילים כבולות, נכון. על ידי הפצר. זה לא רק הפצר, יש עוד ועוד מסביב, זה בגץ בכלל בסופו של דבר, שמתערב בכל הדברים האלה. אוקיי, די, באמת די. אנחנו יושבים ובוכים ומתקרבנים שהבגץ והקרן ולא משנים את הנהלים. למה כל זה קורה? זה נכון, נכון, הבגץ הוא מאוד עוין את הרעיון הישראלי והציוני בכלל. ונכון, הקרן והמדינות זה נכון, אבל איפה אנחנו? עכשיו, למה אנחנו לא נמצאים? מכיוון שאין שיח ציוני, אין יותר שיח ציוני, ציוני במדינה. אין, כשיש לך את גנץ שמתגאה בזה שהוא הקריב חיילי צה"ל כדי להגן על אוכלוסיית אויב, אין פה איזה פילוסוף מהימין שיגיד לו, אין תפיסת מוסר כזאת בכל תולדות פילוסוף. האנושות, חוץ מהמוסר הנוצרי, שגם הם אף פעם לא יישמו אותו, של לתת הלכי השנייה. לא צריך פילוסוף. צריכים לפתוח פה אולי מיסיון. צריך מצבי. לא, לא, כי המצבי, כי בסופו של דבר, בסופו של דבר, הכל מתחיל מרעיונות. עכשיו, למה אמרת קודם, אבל את יודעת איפה שורש הבעיה בצבא? יש אנשים שיש להם את הרעיונות והם באים מתוך הנקודה החיובית. ובועז יודע על אילו אנשים אני מדבר. אבל לצערי, בדיוק, לצערי אותם מפקדים שבועז לא אחד דן בהם. אז יעיפו אותם. מקבלים בדיוק, יש להם תקרת זכוכית. בגלל שהולך ונהיה כזה, שכל מי שמעיז להגיד, זה שלי, זה מגיע לי, זכותי להגן על עצמי, זה כבר נתפס כפשיזם בלתי אפשרי. עכשיו, צריך להגיד, החשיבה הזאת חייבת לעשות, זה מה שאנחנו עושים בפורום קפה שפירה. אבל צריך להבין, למשל, אם מישהו באמת אומר שמותר לראות, להרוג את החייל, מכיוון שהוא חצה את הגבול, אז כשאנחנו אומרים חצה את הגבול, אנחנו מתכוונים שיש מעבר לגבול איזשהו קולקטיב, עם, נכון? אז אם יש שם קולקטיב ועם, ומישהו חייל מהקולקטיב הזה בא והרג לנו חייל, למה אנחנו רודפים אחרי המחבל? למה אנחנו לא נוקמים את הנקם שזכותנו בקולקטיב הפלסטיני שיושב בג'נין? אתה לא יכול, הם לא יכולים, אף אחד לא אומר להם שהם לא יכולים להחזיק את המקל בשתי קצותיו. אנחנו אומרים להם את זה. אם הפלסטינים רוצים מדינה, אז אנחנו חייבים להתייחס אליהם כאל קולקטיב. אם הם קולקטיב, אקט של מלחמה שנעשה על ידי חייל שלהם, הרג חייל שלנו, צריך להיות אקט של מלחמה של צה"ל כנגד הקולקטיב בג'נין. אבל אין מלחמה, יש מלחמה של יחידים.
אין מלחמה, אם אין מלחמה ואין קולקטיב, אז תשכחו מדינה פלסטינית. אתם לא, אתם כולכם מפגעים בודדים. בכל מקרה תשכחו, אבל באמירות שלהם, אנחנו צריכים להתייחס לאמירות שלהם. צריך לומר את העניין הזה. אגב, אתמול כאן, אני בורח רגע לנושא אחר, אתמול כאן, באולפן הפתוח, אמרתי איפשהו בתוכנית, שנתניהו יפרג גם את ימינה בסוף. זה הכיוון כרגע, הרב רפי פרץ, כרגע בשיחות אולי סופיות, מחכים להחלטה שלו. הוא פעמיים עשה קומבינה לאיתמר בן גביר, ופעם שלישית גלידה ותפקיד, מה הבעיה? זה יקרה. אני... אלוף עולם נתניהו, מה אני אגיד? אין מה להגיד, קוסם. אז זה טוב כאילו שהוא פירק תמידה, לא יודעת. אני לא מדבר אם זה טוב או לא טוב. זה מיומנות פוליטית. אני לא מדבר אם זה טוב או לא טוב, אבל ימינה גם ככה זו מפלגה שלא הצליחה. בואו נשים את הדברים על השולחן, 6 מנדטים. מבחן התוצאה לא. 3 מפלגות, 6 מנדטים, ששר ביטחון יושב בתוכו. לא יודע. לא יודע, אבל... אני רק אגיד דבר כזה. בלי להיכנס לימינה, וזה אני חושב שיש שם אנשים מוכשרים שיעשו עבודה טובה, אם זה סמוטריץ', שקד, בנט. אבל מה שכן ראש הממשלה צריך לזכור, ואני בטוח שזה נמצא בראש שלו, זה נושא של בלוק הימין, מה שמכונה. זה היה דבר אסטרטגי, גם בבחירות האחרונות. בטח ישרת את ראש הממשלה ואת מחנה הימין בהמשך, ולכן אני חושב שהמחיר של הפירוק שלו, הוא יכול לעלות לנו ביוקר. וזה לא משנה עכשיו אם זה... ואני מבין גם את האמירה המאוד ברורה ששישה המנדטים לא יכולים לקבל 4 תיקים, ולא 3 תיקים, זה לא פרופורציונלי שום דבר. מצד אחד. צד שני, צריך להבין, יש פה חשיבות של הבלוק. מצד שני... צד שלישי. מנדט אחד... הבית היהודי, זה מה שנשאר מהמפלגת בלוף הזאת, הבית היהודי, מנדט אחד, קבל עכשיו תיק. או שכן או שלא. אז 100%, מה לעשות? ביבי קיבל 3 תיקים. אז זה 6-6, 1-1, לא? או שכן או שלא. זה מה שמציע נתניהו, תבורת 1, תיק. כמה מפלגת העבודה? 2. כמה אנשים? 2. תיקים? 2 תיקים. נו, אז בקטע הזה, זה, אבל... טוב, מי שאשם במצב של הבית היהודי, זה הבית היהודי. מי שלא נאבק על העקרונות של הציבור שלו, ציבור שלו לא בוחר בו, מה לעשות? זאת המציאות, כן. אני חושבת שזה היה מאוד סבוך. כל המערכת הזאת הייתה מאוד סבוכה. ושוב פעם, אנחנו חוזרים לעניין של הרעיונות. כשאין ערה, גם לצערי הרב, גם הציונות הדתית, איבדה את ההגות שלה. אז יש כאלה, כמה כאלה שמרוכזים סביב רבנים חזקים או מרצים חזקים, קריזמטיים. אבל אין חשיבה מרוכזת, אין הגות, אין הגות נרטיבית אחידה. כמו שהיה פעם הרב קוק. עדיין, למה היה פעם? ספרים שלו עוד עובדים, תאמיני לי. אז יופי, אני שמחה. עוד מוכרים. כי הרב קוק זה הדבר הכי קרוב לג'ורדן פיטרסון האהובי, אז מסתבר שיש דמיון אדיר. אבל אין לנו... להבדיל. אתה אמרת, אתה דיברת על השמאלנים, אמרת שהם שונאים את עצמם. זה לא נכון שהם שונאים. לא, לא, לא. יש אנשים שם ש... זה לא שנאה עצמית. אני אגיד לך מה. אין שום דבר אינטואיטיבי בלאהוב את המדינה שלך. זאת אומרת, אתה לא רואה את המדינה. כשילד גדל, הוא לא רואה מדינה. הוא אוהב את החברים שלו בכיתה, את המשפחה שלו, את השבט הקטן שלו. אנחנו בכל מקום, אנחנו תמיד, ובכל מקום ובכל מדינה, מחנכים בערך 12 שנה לאהבת מולדת. היום לא עושים את זה. לכן לא תהיה אהבת מולדת. אין. אנחנו דינוזאורים... לא להגיד לא בכלל. יש. אז בסדר, אז יש במובלות, אבל באופן כללי, הממסד כבר לא מחנך יותר לאהבת מולדת. צודקת, היא צודקת לגמרי. אז מאיפה זה יצמח? נכון, נכון. צריך פה פשוט חדש ימינו כקדם, להחזיר אתר על יושנה, יש פה הרבה דברים... טוב, היא רק מחזקת... למשרד החינוך, ועוד הרבה דברים... בדיוק, היא רק מחזקת כמה תיק החינוך הוא תיק חשוב. כן, השאלה מי עומד, מי מחזיק בתיק. נכון. זה שהוא חשוב, הוא חשוב, השאלה מי מחזיק בו. בוא נראה. נראה מה קורה במשרד החינוך. ראינו כל השנים האחרונות. כן. תראה, שבנט החזיק במשרד החינוך, אני גיליתי לזוועתי, שהמושג דמוקרטיה מהותית מופיע בבחינות לבגרות באזרחות. ואני כתבתי לבנט, אמרתי לו, כאילו, הדור הזה שגדל על מושג הדמוקרטיה המהותית, שזה בדיחה וסתירה עצמית, בשביל זה גם צריך פילוסופיה, שהוא יגיע לבחור, המפלגה שלך תהיה מחוץ לחוק, בגלל שהיא, על פי עקרונות של הדמוקרטיה המהותית, המפלגה שלך תחשב פשיסטית, לא לגיטימית ולא חוקית. היא תיפסל, המשותפת לא תיפסל, אבל היא תיפסל. אני חושבת שהם הוציאו את זה מתוך תוכנית הלימודים, ותודה רבה לאל על כך. חשוב מאוד מי יהיה שר החינוך הבא, אני אין תשובה עדיין, אבל...
חשוב מה יעשו בתיקים האלה, וצריך שמשרד החינוך יהיה אוחנה כזה של משרד המשפטים. מישהו שיודע שצריך לתקן, ובא לתקן, ולא מפחד מאף אחד. ומי שלא בתפיסה, מוציא החוצה. אתם יכולים להגיד על מירי רגב מה שרוצים, כשהיא נכנסה לעולם התרבות, התחילה להפנות תקציבים לכל מקומות, עוד מעט נדבר גם על בגד שיושב לה על הראש, אבל התחילה להזיז תקציבים. שמעתי אתמול רעיון של, אני חושב, מנכ"לית בית לסין, כן, בגלי צהל, ובלילה, בדרך הביתה, והיא אומרת, אני לא יכולה להגיד שום דבר על, השדר מנסה להכשיל אותה על מירי רגב, באמת אני לא יכול להגיד, הם לא בדעות בכלל, כן, אבל באמת אני לא יכול להגיד כלום. היא עשתה את האג'נדה שלה, וזה מה שאתם מצופים משר לעשות. לקחה לנו תקציבים, נתנה לאחרים, אני לא יכולה להתלונן על זה. ככה אמרה. ופה בדיוק נכנס בגץ, שלא מבין את זה. עכשיו, מירי רגב יצאה עם תוכנית שמתגמלת אומנים שיופיעו בשטחים, ביהודה ושומרון, סליחה, ועוד איזה משהו, אני לא זוכרת בדיוק מה, זה הגיע לבגץ. איך זה הגיע לבגץ בכלל? מה בגץ מתערב במדיניות של שרה? ופסל את התוכנית שלה. אתה מבין את הבדיחה? ואני גם קראתי את הטיעונים שלו. הוא כותב כאילו, הוא פסל את התוכנית המדיניות של שרה, של היא רצתה לעשות משהו במשרד החינוך, אז הוא פסל לה את הקביעה שצריך לתגמל אומנים שמופיעים ביהודה ושומרון, לכאורה, אם זה מה שהבנתי, כי זה ג'יבריש משפטי, שתאמין לי, אף אחד לא יכול להבין, וזה בכוונה, אז זה נוגד את חופש הביטוי, שנותנים 10% יותר לאומנים להופיע ביהודה ושומרון, כי זה נוגד את חופש הביטוי של סרבני המצפון. אז כאילו, החרטה הזאת צריכה להיפסק. א', זה לא דמוקרטיה. ב', מלצר לא היה צריך לדחוף את הפוע ארוך לשם בכלל, זה לא עניינו וזה לא עניין בגץ, גם אם הגישו עתירות, היה צריך להידחות על סטס, בדיוק כמו שציפי פינס אמרה, ביושר. זה העניין של מדיניות ששרה, היא רוצה לבזר את האומנות מהמרכז, ממרכז תל אביב, לכל הפריפריה, ועשתה את זה מאוד יפה. יפה, תראו את תיאטרון דימונה. מוזיקה שהשתנתה. תראו מה קרה לתיאטרון דימונה. יש שם הפקות שפשוט לפקות מרוב הענאה. מסתבר שכשנותנים לאנשים לעשות משהו, אז הם יוצרים תרבות גם בדימונה. גם כל ה... גם באריאל. שגילה אלמגור... בוא נגיד את האמת, יש הרבה יותר תרבות בדימונה, תרבות תרבותית מאשר בתל אביב. רגע לפני ההפסקה, אליהו כהן כותב, בוא, אז אל תשמח על זה שביבי מפרק את הימין, זה עצוב. אני ממש לא שמח על פירוק. ממש לא, לא זה מה שאמרתי. אפשר ברגע למנוע את הפירוק הזה, שימינה תיכנס לכנסת. הממשלה. שתתווכח מבפנים על מה שהיא רוצה. כרגע, ראש הממשלה מנסה כמה שיותר, ובדרכים שלו זו פוליטיקה. אחד עובד על השני, אמרנו את זה אתמול, זה מה יש. אנחנו נצא להפסקה קלה ומיד נשוב עם השאלות והתגובות שלכם מהבית. מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, נושא מאוד מאוד חשוב שכתבו לי עליו לפני כמה ימים, והיום אנחנו מארחים את שמעון אברג'ל, המחלקה למאבק במיסיון מיד לאחים, ארגון יד לאחים, הארגון החשוב. ערב טוב. תשמע, כתבו לי על הנושא הזה באות. אות. כן, אנחנו מדברים על... באות, אני מספר, באות. פתחו ערוץ מיסיון לנוצרים. אנחנו כאילו גרים, אני יודע איפה, בהולנד, אני יודע מה, בארצות הברית, באיזו מדינה שם, ערוץ מיסיון. אתם כתבתם לשר על העניין הזה. השר כמובן ישר יתערב, הוא לא, בטח לא אשם בזה, אבל אין הרבה למי לפנות, פניתם לשם. כן, פנים. אגב, אני לא מנוי שאלות, אבל אם הייתי מנוי שאלות, אני... כל מה שיש לי, אני מתחייב שהיום הייתי עוזב אותם. אז באמת פנים לא כזה פשוט. פשוט, פשוט, הכל פשוט. והוא הבטיח שהוא ירים את הכפפה ויטפל בזה, ובוא נגיד, כדאי לדרבן אותו שהוא באמת יעשה את החותם, לפני שהוא זה ויעשה חותם ויציל המון המון יהודים, להיחשף לתכנים הנוצרים שבעצם משדרים באתר הזה. בערוץ הזה, שבעצם הוא בחינם לכל מי שמעוניין, כל מי שרוצה, יכול לצפות בזה בכל שעות היממה, וזה דבר חמור לכשעצמו. אנחנו עוקבים כבר תקופה ארוכה אחרי הפרסומים שהם מתכננים לפעול בישראל, ברשת אות, ויש שקר מאוד גדול במה שהם מספרים לאנשים, הם מספרים לתורמים שלהם
שהם לא רוצים, הם מספרים לתורמים שהם רוצים לנצר כמה שיותר יהודים, וליהודים הם מספרים, לא, אנחנו רק רוצים להביא את הבשורה, אתם תכירו, תראו, תשמעו, אבל זה שקר אחד גדול לכל אותם אנשים שהם מוכרים להם את הדברים האלו. בין זה רעיון מצוין, כאילו אולי נפתח גם ערוץ סיינטולוגיה, למשל, ערוץ פדופיליה, למה לא? כאילו בוא נפתח ערוץ לכל דבר. עכשיו, לדעתי זה דווקא מצוין, כי אין לנו כמעט תוכניות סאטירה, חוץ מילת מה, ארץ נהדרת זה לא מצחיק, אז ערוץ מיסיונרי לדעתי מצחיק פשוט בטירוף. לא, אבל, זה, אבל זה עלול להיות מסוכן, מכיוון שאנשים עלולים לטבוע בניסיון, בניסיון ללכת על המים. תראה, אנחנו לא מחפשים דברים שיצחיקו אנשים. אנחנו עדים להמון המון סיפורים של אנשים שלכאורה מפלייר תמים שהיה להם בתיבת דואר, קרו והתעניינו ומכרו להם שקרים ושיקרו עליהם. אנחנו סמך מטבילים את הנערת באשקלון, נכון לפני שנתיים. קטינים, מטבילים אותם, לוקחים אותם. צריך לומר את האמת, רבים מהם מחבר העמים, וחלק גם היה שם בסרטון, לא הראינו פנים, אבל מהקהילה האתיופית, לוקחים ומטבילים אותם. מנצלים חולשות של אותם לחוף הים באשקלון. אז אני אומר לך, אני אומר לך רגע, אם תלך ותחקור אחורה, מאיפה מגיע ערוץ המיסיון הזה, מי מממן אותו, מי דוחף אותו? זה התקשר לשיחה, זה התקשר לשיחה הקודמת שלנו, נושא העמותות שמקדמות פה את הפרוגרסיביות, שרוצות בעצם לבוא ולהגיד, אתם היהודים, בדיוק, עזבו אתכם ממדינה עם הגדרה, עם זכות הגדרה עצמית, בואו תהיו כמו כולם. וזה מתקשר למה שאמרו מקודם. אין שום ספק שמכל הכיוונים רוצים לנגוס בנו ולהרע לנו. אבל צריך לקחת אחריות ולהגיד, אנחנו גם כאן, יש לנו גם סי על זה. אין לנו חוט שדרה. אנחנו צריכים לפתח חוט שדרה ולהגיד את הדברים שלנו, להעיף את המיסיון הזה לכל הרוחות. למה? כי בא לנו, דרך אגב, אני לא חושב שזה חוקי בכלל. עכשיו, גולדה מאיר אמרה, גולדה מאיר, לא הרב כהנה, גולדה מאיר בזמנו אמרה שכל מתבולל זה כמו עוד קורבן שואה. וזה שמאל, כאילו, לשמאל פעם, כאילו, שהוא היה ציוני, היה לו חוט שדרה. אנחנו, הימין, כל כך מוקים, כל כך מדוקים, שאנחנו מפחדים בכלל לפתח חוט שדרה, וזאת אשמתנו. כאן, כאילו, אין שום ספק. אנשים יצחקו שאת אומרת את זה, את יודעת? יגידו, אנחנו בשלטון 10 שנים, אולי 20 שנה רצופות, לא רצופות, בהפסקות, מ-96. הימין! סליחה, מ-95 אהרון ברק בשלטון המוחלט והטוטליטרי. אז ככה, אנחנו משחקים בשלטון, אבל לא. ולמה? כי לפעמים צריך לעשות פעולות לא פופולריות, צריך להגיד את מה שאתה מאמין בו, גם אם אתה חושב שכמה אנשים באקדמיה ובעיתון הארץ יכפישו אותך, כי ממילא יכפישו אותך, לא משנה מה תעשה. לא צריך להתנחמד. דרך אגב, באמת לא צריך להתנחמד, כי אתה לא יכול להתנחמד על הבסיס, הבסיס הכי בסיסי שלך. אנחנו לא כדי להיות נחמדים אנחנו נקבל מיסיון, ולא כדי להיות נחמדים אנחנו נקים פה מדינה פלסטינית, ולא כדי להיות נחמדים אנחנו נפתח את השער לכל המסתננים הלא יהודים. ואגב, הקהילה האתיופית, אני שמעת מפעילים של הקהילה האתיופית שמספרים לנו ככה, אנחנו באנו לפה בארץ אחרי שעברנו רדיפות באפריקה, ועכשיו אלה שרודפים אותנו, הנוצרים באתיופיה ומסודן, שרדפו אותנו שם, רודפים את הילדים שלנו פה בגנים ביחד. אז באמת, כאילו, צריך להתחיל להגיד מה מותר אצלנו ומה אסור. יש חוקים, דרך אגב, יש חוקים נגד מיסיון, יש גם, צריך להפעיל אותם. תראי, יש שני חוקים מאוד מוכרים נגד מיסיון. חוק אחד שהוא בעיקר לקטינים. אסור לעשות מיסיון בקרב קטינים. אנחנו מפקחים על זה כלום. וראינו שבאשקלון פנתה אלינו המשפחה. אנחנו מפקחים שהם לא רואים מה לערוץ. פנתה אלינו המשפחה והם ילדים בני 16 ו-17, והמשטרה לא עשתה שום דבר, התיק נסגר אחרי 1001 טענות. מסוכים בהפגנות של השמאל, מה אתה רוצה? ועוד חוק שקיים זה לבגירים, ובגירים זה צריך תמורת טובת הנאה. ואת צריכה להביא את אותו בן אדם שגם קיבל את הטובת הנאה, גם הוא חשוד. אז אף בן אדם שקיבל, לא יבוא ויגיד, קיבלתי, ובוא, גם אני אשם בכל הדבר הזה. ואף ממשלת ימין, לא הייתה חכמה לבוא ולשנות את החוק. נכון, החוק הזה אין שיניים, הוא לא תופס שום דבר. בוא נפתח ערוץ חב"ד,
ואז נסגור את שניהם. ויגידו לך שזה הדתה וניסיון... מיסיונרית זה לא הדתה, מה יש? רק דת אחד, יהודי. הם עשו לי יובל המבולבל, אתה הולך לערוץ. אז בדיוק נפתח ערוץ אחד חב"ד, ואז כאילו... זה גם רעיון טוב. נכון. שיהיו לזה הרבה צופים. תראי, אני אגיד לך משהו, זה אין פה השוואה... ערוץ החזרה בתשובה. אין פה השוואה בין להחזיר בתשובה עולם. המיסיון הוא לא משהו שקשור לעם היהודי. אנחנו לא משווים אותם בכלל אלינו. אבל בגלל שאנחנו, תסלח לי על המילה, זאת שאסור להגיד אותה בפייסבוק, אין לנו עמוד שדרה. אז לפחות אנחנו יכולים להשתמש ב... בתורפנות השמאלנית שתנשח את עצמה. זאת אומרת, אתה רוצה כאילו, אתה לא תצליח, אתה תרצה להגיש בגץ נגד הערוץ הזה, יקחו ממך כאילו תשלום של 650 אלף שקל, מה ששמעתי שאזרחית רצתה בשביל, בגלל חוסר צדק אליה. אבל אם יהיה כבר, אם יהיה ערוץ חב"ד, תוך 5 שניות תהיה עתירה לבגץ, ואז כאילו נוכל לטעון שזה אותו דבר. זה כנגד זה. תראי, אנחנו פה באמת חשוב לנו... אגב, סליחה, יהודה הדר כותב להדגיש עתירה לבגץ על הערוץ, וראיתי תגובה של אביב הארטה בהמשך, הבגץ לא מאפשר לממשלה לתפקד. זאת אומרת, אתם יכולים להגיב ולהגיד לבגץ עד מחר. כן, אבל העמותות האלה, מה הן עושות? כל דבר שיש מימין, אז הם יושבים ומטרילים את בית המשפט העליון, מפוצצים אותו בעתירות, ואף אחד גם לא גובה מהם כסף. אפרופו, העתירה של נתניהו, שהיה צריך לקחת מהעותרים כסף. כסף על בזבוז זמן בית משפט, 11 שופטים. אותו דבר גם פה, שיבואו עמותות ימין, אני בטוח שעשיתם את זה, או שפניתם, אני מקווה שהשר יש לו כלים לפתור את זה. אנחנו פועלים בכמה מישורים, גם מול השר, גם מבחינה משפטית, כי גם הם שיקרו למועצת הכבלים, אמרו להם שהם מעבירים תכנים מסוימים, ובפועל מציירו בשידור שהם השיקו את האתר ביחד עם כמרים פה בארץ, שהערוץ מדבר על דברים אחרים, אז גם רשות הכבלים מטפלת וחוקרת את כל העניין הזה. צריך להבין, אותם מיסיונרים באים במסכות, עכשיו כולנו צריכים לשים מסכות בגלל הקורונה, אז הם כל השנה, כל החיים מסתובבים עם מסכות ורוצים להסתיר דבר מאוד גדול. הם מוכרים שזה יהדות לכל דבר. אתה לא צריך לוותר על התפילין, אתה לא צריך לוותר על השבת, אתה לא צריך לוותר על כלום. רק תאמין באותו האיש, זהו, הכל נגמר. אבל זה שקר אחד גדול, למה? זה לא יהדות, זה בדיחה והמצאה של השנים ה... ג'וסי או יוסי כותב שבהולנד הוא מכיר את כל הערוצים, הוא חי בהולנד, הוא צופה בנו כרגע מהולנד, אין ערוץ מיסיון. כן, התכוונתי בזה, אפילו שמן, אז זה בסדר. ונעמה שואלת, כיצד קורה שעמותות פרוגרסיביות כמו פמיניסטיות, למשל, זוכות לקבל חלקים בתקציב המדינה, ופועלות נגד אינטרס המדינה? כיצד קורה שהימין אינו מגן על המשפחה? אז בוא נדבר רגע על העמותות. לבנת היסוד של המדינה היהודית. נמשיך את זה. אנחנו חושבים שהקרנות פילנטרופיות, כמו של סורוס או של הקרן, הן כאילו מוכנות לשלם הרבה כסף בשביל האידיאולוגיה שלהן. זה בדיוק להפך. כאילו, העמותות, הקרנות האלה עושות את הזיליארדים שלהן, בדיוק על העבודה הלכאורה פילנטרופית הזאת, ואיך. אם אתה רוצה להיות מיליונר, או יותר מזה, אתה צריך להקים איזה משהו, להקים איזשהו מפעל, ואז כל דבר שנעשה, אתה צריך לשלם לבן אדם שיעשה אותו. מתי אתה לא צריך לשלם לאנשים שיעבדו בשבילך? כשאתה מציע להם אידיאולוגיה. עכשיו, מצד אחד, יש לך את כל המטומטמים שיעבדו בשבילך, אתה רוצה שיסגרו לך את המפעל של מתחרה? אתה שולח את המטומטמים להפגין כנגד זיהום אוויר של המתחרה שלך, ואתה משתמש בהם להפיל ממשלות, אתה משתמש בהם בכל דבר, ותוך כדי זה, אתה גם, מדינות כמו מדינת ישראל, יש נועל כזה. זאת אומרת, אתה בא, נניח, בתור פילנטרופ, ומציע להקים בית חולים מיוחד לחתולים, ואומר למדינה, אנחנו נשלם חצי, אנחנו ניתן לך 500,000 שקל, את תוסיפי 500,000 שקל, ותרוויחי כאילו את הכסף שלי, ואז יהיה גם בית חולים פסיכיאטרי לחתולים, אוקיי? ואז בסופו של דבר, מה שהעמותה הזאת עושה, כמובן, נותנת למדינה לבנות את זה בחצי, כי כל מה זה שווה זה 500,000, בינתיים 5,000,000 הם לוקחים מתורמים נורא נורא נדיבים, שנורא חשוב להם הבריאות הנפש של החתולים, וככה הם עושים כסף, ככה הם מתעשרים. טוב, אנחנו לפני הפסקה, שמעון אברג'ל, מחלקה למאבק במיסיון יד לאחים. תודה רבה לך. קורא לך גם מפה, אני בטוח שיש לך את היכולות לעזור לנו לפעול.
לסגור את הערוץ הזה, כי... אתה קורא לי מפה, בשביל מה אתה פה? אתה נראה, אנחנו פתאום מה שאנחנו עושים טוב. בוא נתפלל שיסגר המיסיון. טוב, אני חייב גם לומר שגורם בכיר בליכוד אומר לי שהרב רפי פרץ קרוב להיכנס. עוד מעט אנחנו נראה, כי... הוא לא כיש אגב. גם הרב דרוקמן עכשיו יצר איתו קשר, ביקש שלא ייכנס. מה כבוד הרב מעורב בכלל בעניינים האלה? טוב, לא יודע. תמיד אמרו. לא נכנס, אבל בליכוד אומרים שהרב רפי פרץ קרוב, זה מזכיר לי את הערב הזה שזרקו את איתמר בן גביר בדקה המאה. כן נכנס, לא נכנס, ובסוף הוא אמר, לא מפירים. מילה זה מילה. מילה זו מילה, הוא צייץ. מילה ומחק. מבלבל עם ליברמן. צייץ ומחק. מבלבלה לו המילה, הוא רוצה לכתוב מילה זו לא מילה, וברח. בפוליטיקה הוא לא יקבל תעודת בצייץ. ברח לו הלו. טוב, אנחנו עוד מעט אחרי הפסקה נעסוק בעוד שאלות שלכם, ויש פה גם איזה פוש מעניין מאחד מכלי התקשורת שנספר לכם, וזה בהחלט מעניין ומתקשר גם ל... אדון מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, מלא מקום פרקליט המדינה, וכל תפקיד שהוא ירצה. מיד נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, השאלות שלכם מהבית. מדברים על התלונה שהגיש היום היועמ"ש, רחל כותבת, התלונה שהגיש היום היועמ"ש, על איומים נגדו. רגע לפני שאני אתייחס לזה, גם ממש לפני כמה דקות יצא בסלולר הודעת פוש של אחד מהערוצים, מכלי התקשורת, דווקא הכלכליים, עם טור דעה, נתניהו עצור את הטירוף גני איומים על מנדלבליט, טור דעה. אני בעד אגב, אבל איפה היה טור כזה שלכם על איומים על ראש הממשלה? ראש הממשלה זה קצת יותר מיועץ משפטי לממשלה, לא? אז כשזה קשור למשהו בשמאל, דורשים ים ראש הממשלה לגנות, אף אחד לא דרש. לא הוציא איזה טור שצריך ההפך. אגב, רגע, רק במילה אחת. אני אישית מאוד מגנה את זה, שלא יתבלבלו. אסור לאיים, אסור... לא משנה, אוהבים, לא אוהבים, שיחות טלפון מאיימות או דברים כאלה. אגב, גם לי עושים את זה. כן, אבל אני לא נבחר ציבור. גם הוא לא נבחר ציבור, צריך לומר. הוא בחר את עצמו לנהל את הציבור. כן, ציבור. אבל כן. אבל עדיין אני אומר, אסור לאיים על אף אחד. והמשטרה צריכה לטפל בזה. אני יודע שאותו אחד שמוזמן מחר בבוקר ל-433 לחקירה, כך אמר לי מישהו, אני לא בטוח במיליון אחוז מה שאני אומר עכשיו, כך אמר לי מישהו שאומר שהוא מכיר, גם נתנו לי מספר טלפון שלו כדי לדבר איתו, אבל לא שוחחתי איתו, אומר שהוא מאוד מתנצל על הדברים שהוא אמר למנדלבליט. בסדר, כן. מה שאני רוצה להגיד זה שבאמת הגיע הזמן שאנחנו נפסיק כבר להתבכיין. הסיבה, זה נכון שנוהגים איפה ואיפה, אבל הסיבה העיקרית שנוהגים איפה זה שאנחנו לא מגיבים. כאילו, קל לקפקף אותנו. תראה, אני כל כך התאכזבתי שבנימין נתניהו לא תבע דיבה על מיליונים, מיליארדים, כשגנץ במערכת בחירות הוציא סרטון שכינה אותו בוגד. עכשיו, אני יודעת בפייסבוק, אני ממש נזהרת לא לקנות בוגד, אחד כמו יריב אופנהיימר, שהוא בוגד על, על, על סעיפים אמיתיים, זאת אומרת, הפצת תבוסתנות בעת מלחמה, זה סעיף בגידה. אבל ביבי נתניהו היה צריך ברגע מסוים לדפוק על השולחן ככה שכל הכוסות יתעפפו, ולהגיד, זהו, אנחנו מפסיקים מכאן, אני לא היה לדקפות שלכם. אבל הוא לא הפסיק את זה. זה גם כן עניין של חוט שדרה. אז זה, זה, ככה זה קרה. ככה זה קרה, כי לא החזרנו מלחמה, כי אנחנו, כל הזמן אומרים לנו שאנחנו המסוכנים, האלימים, שכל מילה, שבקצה של כל מילה של ימני יש, יש אקדח. כן, ואז ואנחנו קנינו את זה, ואנחנו רק מנסים להוכיח לעולם שאנחנו חומתי. אז, אוקיי, אני רוצה להגיד, יש בינינו המון כאלה שבאו מהשמאל, יש לנו טמפרמנט שמאלני, ואנחנו לא נחמדים. אנחנו נחזיר מלחמה. והגיע הזמן לחזיר מלחמה, נכון. זה לא הוגן מה שעושים לנו. אבל איפה אנחנו? אז שני דברים. א', מסכים איתך כל מילה, כל נושא האיומים, האלימות, המילית. על כל אחד, זה לא... על כל אחד, כל שכן על היועץ המשפטי לממשלה, זה פסול מכל וכל. עכשיו, הפוש הזה שיצא רגע בזה, מה הוא בעצם עושה? וזה צריכים להבין הציבור, איך התקשורת השמאלנית, הרדיקלית, משתה בהם. הוא אומר, ביבי גנה את הזה. הוא קושר את ראש הממשלה. הוא קושר את ראש הממשלה עם האיומים, כאילו ראש הממשלה הוא זה שתדלק את האיומים, ובגלל ראש הממשלה, הוא גם מטיל עליו את האשמה.
עכשיו, זה כמובן שקר וכזב, לא קשור לשום דבר. יש פה פרשה שצפה גם פה באולפן הזה, על אמירות מאוד מאוד קשות, מאוד בעתיות. היא לא גם צפה פה באולפן הזה, היא צפה באולפן הזה. לא גם, באולפן הזה. וזה לא צריך להגיע, אבל הדבר הנכון שהיה צריך לעשות היועץ המשפטי לממשלה, וזה בלי קשר לאיומים אגב, נשים את זה רגע בצד. הדבר הנכון שהיה, אומר, אני נקי, חברים, אתם מאיימים עליי? אני נקי. אני איש נקי, אני ישר, אני פלס, כמו שאני מעיד על עצמי, בוא נחשוף הכל. תצאו, מה אתה מסתתר מאחורי ההקלטות? מה אתה מסתתר מאחורי צווי איסור פרסום? לך, תהיה גבר. אתה הרי כל הזמן חותר כיועץ משפטי לממשלה, כזה שמייעץ לה, וזה לשקיפות לציבור, מבקש מהשרים לא להסתיר העברות כספים, הכל שיהיה שקוף, וזה בצדק. אז תהיה גם נאה דורש, נאה מקיים. זה בהקשר הזה, אבל הפוש האומלל הזה מנסה עכשיו לקשור את ראש הממשלה ולהגיד שכאילו גם עיתונאים או גופי תקשורת הם פועלים בשם מישהו ולא בשם הצדק. זאת אומרת, אין טענות שהם צדק כלפי מנדלבליט, הכל קשור באלימות והכל קשור בחקירות ראש הממשלה. שזה כן, שקר. למה כמו. הם עושים את זה? כי הם יכולים. אני רוצה שאהרון ברק יבוא לכאן ויתנצל על סטלין. הוא שמאלני, סטלין היה שמאלני, סטלין רצח עשרות אלפי אנשים, עשרות מיליוני אנשים, שאהרון ברק יבוא לכאן והתנצל על סטלין. עכשיו, הם מייצרים את הדבר הזה, שום דבר לא עוצר אותם. ואני רוצה להגיד לך משהו, שאני הייתי מסתובבת באוניברסיטה, ואני באמת עם טמפרמנט שמאלני, זאת אומרת, עליי לא יעשו את הטריקים האלה. אז כל השמאלנים היו ניגפים מפניי, פשוט ניגפים. כשהייתי באה למישהו והייתי אומרת, אתה באמת חושב שזה? לא, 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 אני לא שמאלני כזה, שלא תחשבי. ככה זה צריך להיות, אנחנו צריכים להחזיר מלחמה. מה, אתם לא מבינים שאתה מלחמה על התודעה, משפילים אותנו, צוחקים עלינו, מפלים אותנו. קובעים לנו. כי הם יכולים, פשוט מאוד, כי הם יכולים, אז צריך לפתח קצת חוט שדרה, לשים את הרגל בדלת ולהגיד לא, עד כאן, אתם לא מתייחסים אלינו ככה יותר, ואם אתם תייחסו, אתם תחטפו מאיתנו. צריך להוציא פוש נגדי. אנחנו הרוב. פוש נגדי, יהוד ברק, גנה מיד את ההתקפות והאיומים על יאיר נתניהו. כן, למשל. לא שהוא עומד במבחן הזה ובסדר הזה. טוב, מאיר בן עזרי מגדל העמק כותב, בג"ץ יעשה חיים קשים לממשלה החדשה, יתערב בכל דבר, צריך לבחירות חדשות, חבל על הזמן, גם אחרי הבחירות החדשות הוא יתערב, ואולי יקבע גם מי ירכיב את הממשלה, זה היה חלק משלו, אבל אני רוצה, ממש בחלק האחרון של התוכנית, לגעת בנקודה שעולה כאן מדי פעם, אנשים כותבים לנו על שבבים, וזה אמרתי שאני לא אתעסק בזה, אבל דיברנו על זה לפני, זה אמרתי לעצמי, כל הזמן כותבים על זה, נגיד איזה מילה, משתילים להם שבבים בראש, כל מיני שטויות. אז תשמע, אלה שאומרים שישתילו לנו שבבים בראש, נראה לי ישתילו להם אותם כבר מזמן. זאת אומרת, הטמטום הזה לחשוב שצמיד שמצפצף כמו מכונית, זה כבר יתקינו להם שבבים בראש, באמת, אתה רואה שכאילו, באמת, זה נראה כאילו יתקינו לו שבב בראש. יכול להיות שהם צודקים. עכשיו, מה שאני רוצה, לפני שאנחנו גומרים את התוכנית, אני רוצה להעלות שני דברים שנורא חשובים לי. ב-24 לחמישי, חבורה של פושעים, שראש הפרקליטות, הפרקליט הראשי ניצן, שתפר ללא ספק תיקים לנתניהו, עשה יעד אחד עם היועץ המשפטי של נתניהו, כאילו של הממשלה, דרך שיתוף פעולה עם מי שהיה הרמטכ"ל, ובאישור ובחסות בית המשפט שאישר את הצו איסור פרסום על כל הדבר הזה. זאת אומרת, חבורה שעל פניו נראה שקשרה קשר להפיל ראש ממשלה, כולל הצבא, הולכת עכשיו לגרור ראש ממשלה, אדם שהוא אגון מעין כמוהו, ב-24 לחמישי, לוויה דולורוזה, לזובור בבית המשפט. עכשיו, אני רוצה להגיד ככה. אני ביקשתי, כאילו, אני חושבת שאנחנו צריכים להצמיח חוט שדרה. אבל אם אנחנו לא נהיה שם במיליונים ללוות את ראש הממשלה הזה ולעודד אותו, ולפלס כאילו את דרכו דרך המטורללים השמאלנים, הפשיסטים שיפגינו שם, אנחנו לא ראויים. אנחנו לא היינו ראויים. לא, אנחנו לא ראויים למדינה, אנחנו לא ראויים לעצמאות. אנחנו, זאת חובה אישית, זאת חובה מוסרית. גם אם אנשים חושבים שאולי הוא קצת השם, זה עדיין חובה מוסרית ללכת לשם ולהגן על ראש הממשלה שלנו, שרק עכשיו, בחודשיים האחרונים, לא ישן בכלל כדי להציל את החיים שלנו. זה חובתנו כאזרחים, אנחנו חייבים לעשות את זה. ודרך אגב, אם יורשה לי, יש במוצאי שבת הפגנה,
בגורן, גם לשם אנחנו צריכים ללכת. ואחרת אנחנו מוכרחים שבאמת אפשר לעשות לנו הכל. אז קחו אותנו, אז באמת לא מגיע לנו חרות, אז השמאל צודק. צודק לגמרי. המחאה במוצא 9, היא תהיה לפחות עד 11. צריך לבוא. שלא יהיו שם רק שוטרים שיעצרו את מארגני המחאה. תשמע, מה זה שלא יהיו? יהיו. לא, יהיו שוטרים שלא יעצרו. וכנראה גם יפריעו. אנשים, בסדר, טוב. חירות זה משהו שצריך להגן עליו. כותב לי יוסי מרקו, מה עם טרור מושתק? אין טרור מושתק, שאני מדבר עליו תמיד, באמת, זה שבוע וחצי, אני מזניח את זה, אולי יותר כבר. יש האמת ב-04 כל יום, תעקבו. אבל כן, יש טרור מושתק, למשל זרקו אבנים בין אריאל לתפוח וליד חברון. יש כל הזמן. אני אגיד לכם, מה לא מושתק? תבינו מה לא מושתק. מה לא מושתק, אתם יודעים? היה גרפיטי באיזה כפר. המשטרה מהרה להוציא הודעה שהם מביאים יחד את הגדוד של צה"ל, ואיתו ביחד ייכנסו לכפר לבדוק את הכיתובים על הקיר. רק שישקיעו את ה-DNA בדנ"א על הבלוק. אותו צה"ל ואותה משטרה לא הזמינו אחד את השני 4 שנים ו-3 חודשים, מאז פברואר 16. כרמי צור אספו ספרי קודש בתוך בית כנסת, שרפו אותם. גששים אמרו מיד, הערבים, המחבלים האלה מתחת כאן מחלחול. עד לרגע זה לא נפתחה חקירה. אתה יודע למה? רגע, לא נפתחה חקירה. מה אמר ראש הממשלה? נמצא איתם את הדין. מה אמר בנט? נמצא איתם את הדין. אפילו ריבלין הנשיא אמר נמצא איתם את הדין. מלא תגובות, תכתבו כרמי צור ספרי קודש בגוגל, תראו מה יקפוץ לכם עכשיו. התמונות המחרידות, חקירה לא נפתחה. אתם מבינים שהמשטרת ישראל, מישהו מקשקש גרפיטי שאנחנו גם לא יודעים מי הוא. לא יודעים אם זה יהודי או ערבי, אבל נגיד שיהודים קשקשו שם גרפיטי. לא פגעו באף אחד, קשקשו גרפיטי. המחלקה לפשיעה, גדוד של צה"ל, נכנסים לכפר. איפה אתם שמדובר בספרי קודש, משטרת ישראל, אה? אם זה היה הפגנה של השמאל, הייתם נכנסים גם, לא יודע לאיפה. לאיזה כפר, אם לא יודע מה. בתגובה, המשטרה עצרה את שפי פז. עכשיו, אני רוצה להגיד לך, למה לא עושים את זה? אם הייתה קיימת, ואני לא ממליצה לעשות את זה, ואני לא קוראת לעשות את זה, אבל אם נניח, הייתה קיימת מיליציה של יהודים ביהודה ושומרון, והייתה פועלת כפעולות נקם, המשטרה הייתה מאוד מאוד מזדרזת לטפל בכל טרור שנעשה נגד יהודים, כדי לא להסלים את העניין. אבל אין, כאילו, אנחנו מפחדים רק מהסלמה של ערבים, ואנחנו לא מפחדים, ומהצד השני, אין שום פחד. אותו דבר גם בדרום תל אביב. כאילו, המסתננים אפילו לא אוכפים אותם בשעת קורונה על התקהלות ועל מכות ועל הטרדות ועל הטרדות מיניות ועל ניסיונות אונס ועל תקיפות. ואת מי הם עוצרים? את שפי פז שאומרת למשטרה למה אתם לא עוצרים, או שהיא מזמינה משטרה כשתוקפים אותה אז עוצרים אותה. כי אין קונטרה, אין קונטרה. אנחנו צריכים להבין שכל עוד שלא תהיה קונטרה, יעשו בנו מה שרוצים. יעשו מה שרוצים, נועם סלע. תודה רבה שהיית איתנו, גלי בת חורן, תודה רבה. תודה רבה שהזמנת. אנרגטית כתמיד, נועם, כרגיל, תענוג לשמוע אתכם, ואופרה כותבת את התוכנית האולפן הפתוח קצרה. תאריך בבקשה את התוכנית. בסדר, בוא נמשיך עד 4 בבוקר, ואחר כך אנחנו זה. טוב. נדע מה נגמר בממשלה. תודה רבה לכל מי שלקח חלק בתוכנית, תודה רבה לאנשים שליוו את התוכנית כאן באולפן בירושלים, בירתנו הנצחית. עד כאן, המשך צפייה מהנה, ולילה טוב.